לילה טוב, חדשות היום הזה גם הלילה פותחים במתיחות בגבול הרצועה. נועם אמיר כתבנו, שלום, לילה טוב נועם. לילה טוב אמיר. טוב, עוד מעט נדבר על המשך ההיערכות לקראת צעדת חמאס ביום שישי, אבל היום נועם עוד אירוע חדירה מגבול הרצועה, מה אתה יכול לעדכן אותנו? כן, אפילו אפשר לומר שני אירועים חמורים. האחד, כמו שאמרת, חדירה שבסופו של דבר נבלמת על ידי כוח צה"ל, שמגיע ועוצר את אותו פלסטיני שמנסה לחצות את השטח לשטח ישראל. גם במקרה הזה מעבירים לחקירה. להוסיף את האירוע שבו שני פלסטינים מגיעים למעבר קרני ומציטים שם משטח גדול, וצהל נאלץ לשגר שני פגזים לעבר עמדת חמאס. ואם לא די בכך, אז אנחנו שומעים הרבה הצהרות בימים האחרונים. לא נאפשר להם להגיע אל הגדר, לא נאפשר להם להתקרב, אבל תמונות שמתפרסמות היום מראות איך לא רק שהם מתקרבים, הם גם יודעים לחבל בגדר בצורה ברורה. וצריך להגיד אמיר, כל האירוע הזה זה אירוע של הכלה. צהל לא רוצה תמונות שבהם יראו אותו יורה בהמון ערבי שמגיע מכיוון רצועת עזה. טוב, בוא נשמע דברים נועם שאומר היום הרמטכ"ל רב אלוף גדי איזנקוט. הנה. הישגים רבים עומדים לצידנו, אך לאור אירועי השבוע האחרון עלינו להביט פנימה, להפיק לקחים מתקלות תוך גישה מקצועית וצניעות, על מנת להבטיח את רמת הדרישות והנורמות שאליהם אנחנו חותרים, ולהבטיח את ביטחון המדינה ותושביה. נועם, בוא נלך אל זירת יהודה ושומרון. אבו מאזן חוזר לממן באופן מוצהר, ישיר, את תשלומי השכר למשפחות המחבלים הכלואים בישראל. כן, נכון. זה בגלל שאותו ארגון שעשה את זה עד היום הוצא פשוט מחוץ לחוק, והוגדר כארגון שנכנס לרשימת ארגוני טרור עולמיים. וזאת הסיבה, הוא מבין שאם הוא נותן לארגון הזה לשלם את המשכורות, הוא עלול להיות בעצם מואנש בסנקציות, ולכן אבו מאזן בעצם פשוט, מה שנקרא, סוגר חברה, פותח חברה חדשה, והכסף יועבר מכיס אחד לכיס השני, והכיס השני הוא זה שיממן את הכספים למשפחות המחבלים. היום אנחנו שומעים איום חדש שחוזר על עצמו שוב משר הביטחון אביגדור ליברמן, שאומר אנחנו נפעל מהר לקדם את החקיקה בנושא הזה של קיזוז משכורות מחבלים. ישראל חייבת, אמיר, להשתמש בכלי הזה. אני לא יודע כמה הוא ישים, כמה הוא לא בגיץ, אני לא בטוח שבגץ לא יעצור את זה, אבל עדיין הממשלה מתכוונת לחזור מיד עם מושב הקיץ, כמובן, כן, להתמודד עם הדבר הזה. טוב.